אז ברוכים הבאים לעוד פרק שהמטרה שלו הוא לעזור לנו להתחיל לייצר שגרה גם בזמן המלחמה. אם לא שמעתם עדיין את הפרק הקודם על התמודדות רגשית בזמן מלחמה, אני ממליצה לכם לעצור, לחזור לפרק הקודם ורק אז לשמוע את הפרק הזה, מכיוון ואני חושבת שחשוב ממש להבין מה קורה לנו בתקופה הזאת מבחינה רגשית, ושיהיה לנו את הכלים הבסיסיים עליהם דיברתי בפרק הקודם, לפני שאנחנו בעצם מתקדמים לשגרה. שגרה זה איזושהי התפתחות, איזושהי הבנה שאנחנו לא נמצאים בריצה לטווח קצר, שאנחנו פה לאיזשהו מרתון, שאנחנו לא יודעים כמה זמן הוא ייקח, אבל אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להתחיל להתכונן לתקופה הרבה יותר ארוכה, ולכן כל המנגנונים של משהו דחוף, חירום, של תקופה קצרה, שאנחנו יכולים להשקיע במשאבים מאוד מאוד גבוהים, צריכים להתחיל להתכוונן לזה שאת אותם משאבים צריך למרוח לתקופה הרבה יותר ארוכה. ופה נכנסת השגרה. אני יכולה לספר לכם שהמקום שבו אני הבנתי שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב, או אני צריכה להתחיל לחשוב, איך עושים שגרה היה דווקא הרגע שבו חזרתי הביתה. אחרי שבועיים שלא הייתי בבית של אחותי, יצאתי מהאזור הזה עם כל הבומים והאזעקות שהיו, החלטתי לחזור הביתה, הבנתי שאנחנו זקוקים לבית שלנו, לשגרה שלנו, ופתאום מצאתי את עצמי צריכה לעשות החלטות לא פשוטות שלא נתקלתי בהן עד עכשיו. האם אני יכולה לשחרר את הילדים בצורה חופשית בחוץ? האם אני צריכה לפחד מחדירת מחבלים? כל מיני החלטות כאלה שהן לא רגילות, שהחשיבה בהן היא לא קונקרטית כמו שהיא הייתה בעבר, ונכנסו פה שיקולים חדשים שאין לאף אחד תשובה עליהם, לא משהו שחווינו בעבר ואני יכולה להסתמך על איזשהו מסמך או ניסיון של אחרים, ואני צריכה לייצר את המציאות ואת השגרה כאילו קצת מאפס. אז הפרק הזה מתמקד בשגרה חדשה, מהקצת שכבר למדתי עליו, גם מהשיחות איתכם, גם מהעוקבים, גם מהחיים האישיים שלי, ואני מאמינה שאם תקשיבו לפרק הזה עד הסוף, אתם תמצאו את הדרך שלכם גם להפוך את השגרה הזאת לקצת פחות קשה, לקצת יותר מאווררת, עד כמה שניתן בתקופה שהיא באמת תקופה לא פשוטה. אז נעים מאוד, קוראים לי חיה ספוקויני, אני עובדת סוציאלית ועוזרת לאנשים לחיות חיים אמיצים ומשמעותיים יותר. ב-12 השנים האחרונות אני מטפלת, כותבת, ובפודקאסט הזה אנחנו הולכים ללמוד איך נוכל להתקדם בחיים, להתמודד עם אתגרים ופחדים ממקום בטוח, להגביר את רמות האושר שמגיע מבפנים, והכל ממקום קשוב וחומל שיאפשר לנו להגשים את עצמנו ולחיות חיים משמעותיים. אז מה שאני רוצה לדבר עליו בכלל זה למה אנחנו בכלל בעצם צריכים שגרה. למה זה כל כך חשוב לי שגם בתקופה כזאת אני קוראת לכם להתחיל לייצר איזשהו סדר. אז אני רוצה טיפה להסביר את זה. תחשבו שנייה על היום שלכם שבו אתם מתעוררים בבוקר. מה הדבר הראשון שאתם עושים? כל אחד יענה רגע לעצמו, אוקיי? מה סדר הפעולות, אוקיי? כי אני קמה בבוקר, אני יודעת כבר שאני הולכת לשירותים, מצחצחת שיניים, נוטלת ידיים, כן? יש לי כבר איזשהו סדר, מעיר את הילדים, מכינה את האוכל, אני יודעת מתי תהיה הפגישה הראשונה שלי, אני יודעת מתי הזמנים שבהם אני צריכה לתפקד, ואני יודעת שככל שהזמנים עוברים ואני רואה שאני עומדת בקצב, אני אגיע לפגישה הראשונה שלי בזמן. כל ההבנה הזאתי, שכשאני קמה בבוקר אני לא צריכה לעצור רגע ולהגיד, מה עכשיו אני צריכה לעשות? אוקיי, אז צחצחתי שיניים, ומה עכשיו? מורידה ממני הרבה מאוד מתח, כי יש לי כבר סדר פעולות ברור, שמוביל אותי לכיוון המטרה שלי, ובעצם מפנה לי הרבה מאוד אנרגיה, לחשוב על דברים אחרים. אני בינתיים יכולה להתעסק בטיפולים שהולכים להיות לי היום, אני יכולה להתעסק באיזושהי משימות שיש לי היום, אני לא חייבת להתעסק בטכני. ככל שיש לנו יותר אוטומטים בשגרה, יותר טקסים, יותר פעולות שחוזרות על עצמם באופן קבוע, ככה הרבה יותר קל לנו, אוקיי? רק דמיינו לעצמכם, נוסעים לעבודה ופתאום יש פקק מאוד לא צפוי, כן? שם פתאום עולה מאוד המתח, כי יש לי סדר פעולות ברור, אני צריכה עוד רבע שעה להיות בפגישה, ועכשיו פתאום משהו השתבש ואני צריכה לחשוב, לפנות את כל האנרגיה לחשיבה איך אני עכשיו פותרת את הבעיה הזאת. אז כשאין לנו אוטומטים בשגרה וכל השגרה מתחרבשת לנו, מה שקורה זה שהמוח שלנו צריך לייצר עוד ועוד ועוד אנרגיה
כל הזמן לחשוב על סדר הפעולות הבאות שלנו, אוקיי? אז אחד הדברים שחשובים בתוך שגרה, זה שאנחנו מקפידים על כמה שיותר דברים שחוזרים על עצמם, גם אם השגרה משובשת. עכשיו יש לנו ניסיון עם זה. אני חושבת שהקורונה פה עשתה לנו איזשהו שירות, למרות ששם לא הייתה סכנה ביטחונית, אבל גם נאלצנו להיות הרבה מאוד שעות בבית, ולייצר פתרונות יצירתיים סביב עבודה והכל. גם שם דיברו איתנו הרבה על ייצר מסגרת קבועה מסוימת, אוקיי? ללכת לישון בשעה קבועה, לקום באיזושהי שעה קבועה, כן? להתלבש בבוקר, ארוחות שהן קבועות ויחסית מסודרות, כל הדברים האלה עוזרים לנו. אני יכולה להגיד, ונשים פה בטוח התחברו אליי, בחופשות לידה אני משובשת, כן? אני לא עוברת חופשות לידה כל כך בקלות. ותמיד מוצאת את עצמי, פתאום קולטת ב-12 בצהריים שעוד בכלל לא שתיתי קפה, לפעמים אני קולטת שגם שכחתי לצחצח שיניים, כן, זה שכל הלילה אני ערה ואני קמה כאילו הפוכה והכל, כל הדבר הזה מאוד מאוד משפיע גם בסוף על המצב רוח שלי, ורק בשלב שבו אני מצליחה להתחיל לייצר סדר ולקום ולחזור לסדר הפעולות הקבוע שלי עם העייפות ולצידה, רק שם אני מתחילה להתאושש. עכשיו פה יש איזושהי בעיה שאתם בטוח תתחברו אליה, שזה הלילות הלבנים. אני חושבת שאין כמעט מישהי שדיברתי איתה בשבועות האחרונים שהלילות שלה נראים אותו דבר. יש כאלה שממש קשה להם להירדם, הן הולכות לישון הרבה יותר מאוחר, פתאום בלילה נכנסות כל הדאגות, כל המחשבות, כל המידע הזה שדחקנו כל היום למטה כאילו עולה בבת אחת, כי אנחנו בעצם שוכבים במיטה ואין מה לעשות, כן, אין איזה פעולה שצריך לעשות ורק מחכים שהשינה תיפול עלינו, ואז הכל עולה ביחד ומאוד קשה להירדם. וכאן אני חושבת שמי שמתקשה, כדאי לה לייצר איזושהי שגרת שינה מחדש. אני יודעת שככה נכנסתי מיד לעניינים, אני עוד מעט גם ירחיב על זה קצת, אבל נכנסתי לשגרה, חשוב לי שנייה להבין איתכם ביחד מה סדר הדברים שחשוב שיהיה לנו ביום לפני שאני ככה מרחיבה על הדברים. גם בתוך שינה חשוב שיהיה לנו איזושהי שגרה מחדש, אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו רוצים ליצור התניה בין שכיבה במיטה לבין שינה, אוקיי? כי כרגע ההתניה היא שכיבה בשינה, אז זה אומר מחשבות, זה אומר פחדים, זה אומר דאגות, זה אומר הצפה רגשית, והשינה כאילו התרחקה מהמשוואה של שכיבה במיטה. אז בשביל לייצר התניה מחדש, אנחנו ממש עושים שגרה מחדש, שזה אומר שאנחנו נכנסים למיטה כן בשעה קבועה. אם מאוד קשה לכם להיכנס בשעה הקבועה הקודמת שלכם מלפני השביעי לעשירי, אז תמצאו שעה שנראית לכם שאתם כבר די מתחילים להיות עייפים בה, בסדר? אם קודם הייתם הולכים לישון כל לילה ב-11 ועכשיו כל לילה ב-2, אז תתחילו מ-12, 12 וחצי. זאת אומרת, אל תנסו לחזור בבת אחת למה שהיה. ואז אנחנו שוכבים במיטה 20 דקות, כמובן בלי טלפון, זה חלק ממש חשוב. הטלפון גם מייצר אור שבעצם מכביד על המלטונין, שאמור בעצם לעזור לנו להירדם, אבל גם מייצר הצפה של מידע. גם אם אנחנו קוראים דברים טובים, זה עדיין מידע שהמוח שלנו עכשיו צריך לאבד, וזה מאוד בעייתי ללכת לישון עם טלפון. אנחנו שוכבים במיטה 20 דקות, ואם לא נרדמנו ב-20 דקות האלה, אתם יכולים להכניס בפנים גם הרפאיה, אתם יכולים להכניס בפנים מחשבות טובות, מה שעוזר לכם להירדם. אנחנו קמים ועושים איזושהי פעולה שהיא פעולה לא מעוררת. זאת אומרת, אנחנו לא ניקח את הטלפון, אנחנו יכולים להדליק אור קטן ולקרוא משהו בספר. מי שמתחברת יכולה לשמוע איזשהו שיר שהוא שיר יחסית בעוצמה נמוכה, בלי הרבה תופים. אבל אנחנו רוצים לעשות משהו שהיא איזושהי פעולה שאנחנו מוציאה אותנו מהמיטה, כן? כי אנחנו לא רוצים להגיד אנחנו שוכבים במיטה ולא נרדמים. וכשהיא מוציאה אותנו מהמיטה אנחנו עושים משהו עד שאנחנו מרגישים שהשינה חוזרת, שאנחנו מתחילים להרגיש עוד פעם עייפים. מרגישים עייפים, שוב חוזרים למיטה ל-20 דקות, וככה שוב ושוב ושוב עד שבסוף אנחנו נרדם. בצורה כזאת, אחרי כמה לילות אתם תראו שכבר כל הפינג פונג הזה יורד, ודי מהר אתם תיכנסו למיטה ותיפול עליכם השינה. אז חשוב להרגיל שעה קבועה, וחשוב לא יותר מ-20 דקות במיטה בלי לעשות שום דבר. בסדר? וגם אם קמים מהמיטה עושים משהו שהוא מעייף ולא מעורר. עכשיו קצת נכנסתי מהר מדי לתוך הלילה והשגרה וכו', אבל אני רוצה להסביר עוד למה שגרה זה דבר חשוב. שגרה זה מקום בטוח, אוקיי? ככל שאנחנו עושים יותר דברים שאנחנו מכירים, שהם נוחים לנו, שהם בטוחים,
ככה אנחנו גם מרגישים את המוכר והבטוח מבפנים, אוקיי? אם קודם לכן עשיתי ספורט באופן קבוע, ופתאום אני חוזרת עכשיו לעשות את הספורט, גם אם זה לא בדיוק באותה צורה, לא באותו סטודיו, לא בשדות הפתוחים שאני רגילה, כן? אז הנה יש משהו מוכר שמזכיר לי מי אני, שמזכיר לי משהו שחשוב לי, אוקיי? אם קודם הייתי מבשלת דברים מסוימים, אז ככל שאני אבשל אותם יותר ולא אנטל לאוכל הלא בריא, שבמצבים שאנחנו יוצאים משגרה כך בדרך כלל משתלט, ככה אני ארגיש יותר בטוח. זאת אומרת, תחשבו על עצמכם, מגיעים לארץ לא מוכרת, בסדר? אתם קניתם כרטיס לאיטליה, ואתם למדתם איטלקית, ואתם כבר הכנתם לכם איזשהו טיול מאוד ברור מה הולך להיות, ופתאום אתם נוחתים ואתם מבינים שאתם בכלל בסין, ובסין אין לכם שפה שאתם מכירים, אתם לא יודעים לדבר סינית, ואתם לא שום דבר, ואתם לא תכננתם בכלל להגיע לשם. זה מה שקרה לנו, תכננו משהו מסוים, והתהפך לנו והגענו למקום אחר שהוא לא בטוח. ככל שיהיה יותר דברים בסין שאני פתאום יזכירו לי את הדברים שאני מכירה, ככה אני ארגיש יותר בטוח. פתאום אני אמצא מישהו שכן דובר אנגלית, איזה הקלה, כן? פתאום אני אמצא אתר שיכול להסביר לי איך אני בונה שם את היום, הנה זה הקלה, אוקיי? ככל שבעצם מצאתי שם איזושהי מסעדה שנותנת אוכל שאני כן מכירה, הנה זה משהו שאני מכירה וזה עוזר לי בעצם להתמודד עם הלא ברור והלא בטוח, אוקיי? ואני חושבת שגם שגרה נותנת לנו את האפשרות למצוא משמעות, אוקיי? כי שגרה שמשתבשת מביאה איתה הרבה מאוד זמנים מתים, אוקיי? זמנים שבעצם קודם לכן היה לי תוכניות כלפיהם, ועכשיו פתאום אני צריכה למצוא את עצמי מחדש, ואז מה שקורה זה שבהתחלה יש הרבה מאוד זמנים מתים, או זמנים שאני עושה בהם דברים שאני לא רוצה לעשות, לא תכננתי לעשות, בסדר? הילדים נגיד לא במסגרות, פתאום אני מוצאת את עצמי 24/7 עם הילדים, בלי לדעת גם מתי זה ייגמר, זה לא מה שתכננתי. ואז פה יש לנו הזדמנות ממש חשובה למצוא משמעות דווקא לזמן הזה. ככל שאנחנו נמצא משמעות לשגרה החדשה, כך יהיה לנו הרבה יותר קל לשרוד אותה, אוקיי? אני למשל חושבת להעמיק בנושא מסוים שלא היה לי זמן עד עכשיו להעמיק בו, להתנסות במשהו מסוים, להתנסות באיזשהו תחביב שהרבה זמן לא חזרתי אליו. יש לי מטופלים שהתחילו לבשל ולאפות דברים מסוימים, לסרוג, לצייר, כאילו חזרו לעשות דברים שביום יום אין להם כל כך זמן אליהם, ובאמת החלק המשמעותי כאן זה גם להבין איזה כוחות פתאום יש לנו. אני תמיד אומרת, אם היו אומרים לי ב5/10, כן, שאחרי החגים שתכננתי כל כך הרבה דברים, להתפלף במציאות השחורה הזאת, אני בטוחה שהייתי חושבת שאני אתמודד הרבה יותר קשה ורע מאשר איך שאני מתמודדת עכשיו. זאת אומרת, יש משמעות גם בעצם זה שאני מתמודדת בצורה הרבה יותר טובה ממה שחשבתי. פתאום יש לי כוחות הרבה יותר חזקים. יש לי מטופלים שמתמודדים עם חרדות ועם פוסט-טראומה ועם דיכאון, ואני אומרת להם, תגידו, הייתם מאמינים, אם הייתם מאמינות, כי רוב המטופלים שלי זה מטופלות, שאתם תתמודדו ככה אם הייתי אומרת לכם שזה מה שהולך להיות? מה פתאום, הייתי חושבת שאני אקרוס, שאני לא אתמודד, והנה אתן מתמודדות. אז יש פה משמעות גם מעצם איך שאנחנו מתמודדים, אבל גם מהנפח, מהנופח, מהאיכות שאנחנו שמים על התקופה הזאת. אוקיי? אני אומרת, אוקיי, אז נגזר עליי להיות 24/7 עם הילדים, כן? אני אומרת נגזר בכזה חצי קלאץ', כן? כי קשה להגיד נגזר, כן? אבל אוקיי, אז הנה זמן ממש טוב בשבילי לפתח איזשהו זמן איכות במהלך היום עם כל אחד מהילדים, לחזק את הקשר שלנו. פתאום זה נותן לי משמעות, אני לא סתם מעבירה את הזמן עם הילדים, אלא אני מנסה לפתח את הקשר איתם. אוקיי? אז תחפשו מה נותן לכם משמעות בזמן הזה, ואתם תגלו על עצמכם, זו הזדמנות טובה לגלות על עצמכם, דברים שלא ידעתם שיש בתוככם. עכשיו כאן אני רוצה לעשות איזה קאט מהשגרה, למה שגרה זה טוב, וגם להרחיב קצת את המקום שבו חוסן, שממש אנחנו זקוקים לו לתקופה הקרובה, צריך להיות חלק מהשגרה שלנו, אוקיי? זאת אומרת, חלק מהשגרה שלנו עכשיו, בשבועות, בחודשים הקרובים, לא יודעת כמה זמן זה ייקח, יהיה לפתח את החוסן הנפשי שלנו.
ואני הולכת לדבר על זה עכשיו, כי אני חושבת שזה גם צריך להיכנס בתוך השגרה החדשה שלנו, אבל גם ממש בתור מטרה, בתור עוד דבר משמעותי שאני עושה עכשיו, שזה אומר, אני לא מחכה שיעשו בשבילי, אני לא מחכה שיחזקו אותי, אני לא מחכה שדברים ישתנו, אני פועלת בכאן ועכשיו עם הנתונים שיש עכשיו, כדי לפתח בתוכי את החוסן ואת הכוחות שאני אוכל להתמודד. ואני רוצה להסביר שחוסן, אנשים חושבים שזה להיות חזקה, לדעת להתמודד עם כל דבר, אוקיי? כאילו יש כל מיני קונספציות מה זה חוסן. מישהי כתבה לי לפני כמה זמן, איך את כל כך חזקה עם כל מה שעובר עלייך? אז חשבתי לעצמי, אם חזקה זה להתפרק, לבכות, לכעוס, להתעצבן, להתייאש, לזה, אז סבבה, אני חזקה, כן? חזקה, חוסן זה לא לדעת להתמודד עם כל דבר, זה הפוך, זה דווקא לקבל את זה שאני יכולה להיות חסרת אונים. זה קצת הפוך על הפוך, אבל אני אחזור על זה שנייה. ככל שתצליחו לקבל בתקופה הקרובה את היותכן חסרות אונים, ככה יהיה לכם הרבה יותר קל לפתח חוסן. ואני אסביר את זה, אני ארחיב על זה עכשיו קצת טיפה, אוקיי? אתם יודעים, התמכרויות, שזה באמת הסימפטום הכי קשה. מה זה בעצם התמכרות? זה, יש בתוכי חוויות שהן כל כך קשות, שאני לא יכולה להתמודד איתן. בשביל לא להתמודד איתן, אני מצאתי פתרון שעוזר לי, ועכשיו אני זקוקה לפתרון הזה ולא יכולה להפסיק איתו, כי אם אני אפסיק איתו אני אצטרך להתמודד עם הדברים הקשים. אוקיי? אז עולה לי איזשהו תוכן קשה, אני פותרת אותו בלקחת וויד, בלשתות אלכוהול, בהתמכרות לאכילה רגשית, בסדר? באיזשהו פתרון, בשלב מסוים הפתרון כבר שולט בי, אוקיי? זאת אומרת, אני רוצה להפסיק, אבל ברגע שמתעורר איזשהו רגש קטן כבר לא נעים, אני רצה לפתרון הזה, וזה מייצר איזשהו גלגל של התמכרות. אז איך אנחנו עובדים עם התמכרות? בעצם במה זה מתחיל? ההחלמה מתחילה בהצלחה שלי, ביכולת שלי לקבל את זה שאני חסרת אונים, אוקיי? שיכולים לעלות בכל מיני תחושות קשות, שאין לי כרגע איך לעשות ומה לעשות איתם, ואני מוכנה לקבל את זה ולא לברוח מזה. אני חושבת שהתקופה, לפחות שהייתה עד עכשיו, אני מניחה שהיא תמשיך ללוות אותנו, מאופיינת ברגשות ומחשבות כאילו קיצוניות מצד לצד. כן, אפשר לקום בבוקר ולהגיד איזה בוקר נפלא והיום יהיה בסדר, ואחרי שעה להרגיש כאילו השמיים נפלו, ואחרי 3 שעות שדברים קצת מסתדרים ואחר כך עוד פעם מרגיש רע. אנחנו נעים כזה באיזה טלטלה מאוד מאוד חזקה, ואם אנחנו לא מוכנים לקבל אותה, אנחנו נבהלים מהרגשות השליליים שעולים, אנחנו נבהלים מהתחושות הקשות, אנחנו לא יכולים לפתח חוסן. אוקיי? אנחנו פה צריכים להגיד, יש כאן איזושהי מערבולת שסוחפת אותנו פנימה, ואני לא נאבקת בה. אתם יודעים, כשיש מערבולת בים, ואנשים נאבקים בה, הם בדרך כלל יטבעו, כי המערבולת הרבה יותר חזקה מהם, וככל שהם יוציאו אנרגיה בזמן שהם בתוך המערבולת כדי בעצם לצאת החוצה, ככה הם בעצם יאבדו את הכוח לצוף, והמערבולת תטביע אותם. אבל אם אני נכנסת לתוך מערבולת, הדבר שאומרים לעשות, זה פשוט להרפות ורק לנסות לצוף בתוכה. עכשיו זה לא חוויה קלה, אני מניחה מן הסתם, אבל בסוף מה שקורה זה שהמערבולת זורקת אותך החוצה, וכשהיא זורקת אותך החוצה אתה יכול לשחות הלאה. אם אני מסכימה לרגשות השליליים להתערבל בתוכי ולהרבל אותי, ואני מסכימה להתנדנד בין קיצוניות לקיצוניות, בלי להיבעל ממנה, כן? להבין שיש פה משהו גדול ממני שקורה כרגע בעולם ובארץ שלנו, שאני רק חלק מאוד קטן ממנו, וככה זה נראה כשיש משבר, ככה זה נראה כשיש מלחמה, ככה זה נראה, שמה שאני חווה עכשיו, זה המאפיינים של מערבולת, זה המאפיינים של מלחמה, אני לא חווה איזה משהו שהוא חריג. כשאני מצליחה לקבל את הרגע הזה, שם אני בעלת חוסן, כי שם אני יכולה לצוף בדבר הזה, להחזיק את הרגשות השליליים, ולחכות שהמערבולת תוציא אותי החוצה, אוקיי? אז גם מטופלות שלי שהם, יש להם לידה, עומדת להיות להם לידה קשה, הם בטיפולי פוריות והם לא יודעות מתי זה יסתיים. תחשבו כל תקופה שאנחנו מרגישים בחסרי אונים, אנחנו לא יודעים מתי זה ייגמר, אם אני מצליחה לתת לגלים לסחוף אותי, אני מצליחה לצוף מעליהם, ולהיות גם למעלה וגם למטה, אפילו באותו יום, אז אני צפה, אני לא טובעת.
אוקיי? אמ, ואני חושבת שאחד הדברים שקורים לנו בתקופה הזאת זה שקצת כמו שכבת אור אחת שלנו נלקחה לנו, אוקיי? תחשבו שאנחנו, יש איזושהי אמון, כן? אנחנו מאמינים שיש משטרה וצבא ואנשים שישמרו עלינו, והאמון הזה עוזר לנו בעצם לחיות. תמיד כשהילדים שלי אומרים מה, לא יכול להיכנס גנב בלילה, אמרתי להם נראה? אתם יודעים כמה שומרים יש פה ביישוב? אתם יודעים איזה דלת חזקה יש לנו? כן, מה אני בעצם אומרת להם? החלק של ההגנה וביטחון תהיו שקטים לגביו. ואם תהיו שקטים לגביו אז אתם יכולים להמשיך לשחק ולישון והכל ברוגע. השכבה הזאת שכולנו החזקנו בה באיזשהו מקום קצת נפגעה עכשיו. יש אנשים שנפגעה אפילו מאוד. אני פוגשת אנשים שחוו את המאורעות של השביעי לעשירי, יש ממש חוסר אמון ותחושה של נטישה, אז כל אחד ואחת איפה שהמלחמה הזאת תפסה אותה, כן? אבל לכולנו נלקחה איזושהי שכבה של הבנה שמה שהיה לפני השביעי לעשירי כבר לא יחזור להיות אותו דבר, אנחנו נבנה פה משהו חדש, אבל כרגע חסר. ולכן גם כל דבר עכשיו גורם לנו להיות הרבה יותר רגישים, אוקיי? אם קיבלתי קביעה ומשהו נוגע בי באזור של הקביעה, נכון? אני מיד אקפוץ, כאילו אני רגישה הרבה יותר לכל מגע באזור הזה שחסר לי בו שכבת אור. אז אנחנו עכשיו הרבה יותר פגיעים, הרבה יותר נפגעים, הרבה יותר נעלבים, הרבה יותר מוצפים, אוקיי? ואני חושבת שלפתח חוסן זה בעצם לנסות בצורה מחשבתית ובפעולות מסוימות כאילו כמו לפסות את שכבת האור שחסרה לנו עכשיו, אוקיי? אחד הדברים שעוזרים לי זה שאני מנסה לחשוב האם מה שקרה לי עכשיו, האם הייתי נפגעת באותה צורה לפני חודש, אוקיי? אם היו אומרים לי את הדבר הזה לפני חודש, אם היו עושים לי את זה לפני חודש, הייתי נפגעת, הייתי לוקחת את זה באותה צורה כמו שעכשיו אני לוקחת את זה, זה איזשהו מדד מבחינתי, האם זה שכבת האור שחסרה לי ולכן עכשיו אני רגישה יותר, או האם אובייקטיבית זה באמת מעליב מה שקרה לי עכשיו, אוקיי? אותו דבר, אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות גם מול אחרים. אני כאילו בכיף יכולה עכשיו לשפוט כל כך הרבה אנשים על איך שהם מתמודדים, בסדר? יש לי חברה שלא שלחה את בעלה לצו 8, הצליחו להשיג איזשהו פטור. מיד התעורר בי איזשהו כאילו, למה היא יכולה ואני לא? כן, למה הם משתחררים ואנחנו לא? מה היא יותר טובה ממני, כן? ואז אמרתי, רגע, לפני חודש הייתי שופטת אותה על הדבר הזה, מה אני יודעת באמת מה עובר עליה? מה אני יודעת למה הם כרגע לא יכולים? כן? לפני חודש הייתי פחות שופטת, ולכן האור הנוסף הזה, שעכשיו חסר לנו, הוא גם המדד שלנו. Okay? עכשיו, זה לא אומר שאסור לי להרגיש, זה בסדר אם נעלבתי ונפגעתי בתקופה הזאת, ואם אני לוקחת את הדברים קשה, okay? אני לא אומרת הרגש שלכם לא תקף. הוא תקף, אבל אני רוצה שתחזיקו בראש, שעכשיו זו תקופה שדברים יוצאים קצת מפרופורציה. עכשיו, אני חושבת שאחד הדברים שיעזרו לכם לפתח את האור הנוסף, זה להיות בתחושה של בחירה. ואני מדגישה את הקטע של הבחירה ממש חזק, ואני רוצה שתפתחו את הראש ביחד איתי כשאני אומרת בחירה, כי בחירה יש כמעט, או לא כמעט, או בכל מצב שבו אנחנו נמצאים, יש לנו את היכולת לבחור. גם כשאנחנו מרגישים לא בבחירה, אנחנו בעצם באיזשהו מקום בבחירה, אוקיי? מטופלת שאמרה לי שהיא כבר לא מסוגלת יותר להיות בממ"ד, היא נמצאת באזור אשקלון, מפצצים שם בטירוף. זאת אומרת, אני לא יכולה יותר לראות במקום הזה, אני לא מסוגלת, זה קשה, אמרתי לה נכון, זה באמת קשה. אבל תגידי, האם את בוחרת לשבת בממ"ד, או שמישהו מכריח אותך? עכשיו נכון, יש טילים בחוץ, כן? כביכול תגידו אין לה ברירה, אבל יש ברירה, היא בוחרת להגן על עצמה. כשהיא יושבת שם, יש משמעות לזה, היא בבחירה על הדבר הזה. כן? בחירה זה לא רק מצב שבו אני נמצאת בחנות ויש הרבה מאוד גלידות לפניי ואני יכולה לבחור באיזה טעם אני רוצה. בחירה היא בכל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם בבחירה, גם אם כביכול הבחירה היא ברורה מאליו, אוקיי? וזה הופך את הדברים להרבה יותר קל, כי אם אני חושבת, גייסו את בעלי בצו 8 ואין לי ברירה, הוא עכשיו לא יכול להיות בבית וזה נורא נורא מקשה וכולי, אני מוחלשת, אני חלשה, אני חסרת אונים מול הסיטואציה, אבל אם אני אומרת בונה, באיזשהו מקום, אם הייתי ממש צריכה, היו משחררים אותו עכשיו, ואני בעצם בוחרת לתת לו להגן, בוחרת לתת לו לקחת חלק בתוך המשימה שהיא כרגע המשימה הלאומית של כולנו, פתאום משהו בי מתחזק, פתאום אני לא החלשה, אני לא המוחלשת, פתאום אני בבחירה החזקה שעושה פה משהו חשוב למען המדינה,
כן? זה שאני נשארת עם הילדים בבית, כביכול, כאילו ברור מאליו, כן? אבל אני בוחרת להגן עליהם בבית, אני בוחרת להשאיר אותם בבית, כן? היה פה קטע שחברות, אני ככה משתפת כי אני חושבת שזה חשוב, זה גם מנרמל, חברות שלי קבעו בערב איזה ערב אצל חברה, ומבחינתי בסדר העדיפויות הילדים שלי מקום ראשון, אחר כך ההתמודדות הרגשית שלי, אחר כך המטופלים שלי וכן הלאה, אבל ילדים מקום ראשון, ואמרתי לעצמי, אני אשאיר אותם בבייביסיטר בערב, אם יהיה הזקה או משהו, בייביסיטר שהם לא כל כך מכירים, הם לא כל כך מכירים פה בייביסיטריות, תפגוש אותם בערב במצב כזה, אני לא יכולה להכיל את הסיטואציה. ואז אמרתי לחברות, או אצלי או שאני לא מגיעה, כן? אז יש פה איזושהי בחירה שלי שאני מוכנה להפסיד את זה למען משהו משמעותי, אני לא אומרת, אוי, אני קורבן של הנסיבות, ואני עכשיו כולם נפגשות ואני תקועה בבית בגלל הילדים, אני אומרת, אני בוחרת בילדים, ולכן גם אם זה יעלה לי במחיר של ערב שאני לא משתתפת בו למרות שאני נורא רוצה, אני עשיתי את סדר העדיפויות האלה, אני בבחירה, אוקיי? אז לא משנה באיזה סיטואציה אתם נמצאים עכשיו, תחשבו מה הבחירה שלכם, כי אז אתם לא תהיו דרוכות על קוצים, אוקיי? לא יהיה את התחושה של אני מוכרחת לסבול, אלא יהיה תחושה של אני בוחרת בסבל הזה, הסבל הזה הוא מבחירה, אוקיי? הייתה לי לפני, באחת הלידות הסתבכתי עם איזושהי דלקת, וכשהגעתי לבית חולים אחרי הלידה, אז הרופא אמר לי, תקשיבי חיה, אני יכולה לעשות לך עכשיו את הפרוצדורה הזאת שהיא מאוד כואבת, שבדרך כלל עושים אותה כאילו בכזה חצי חדר ניתוח כזה עם הרדמה והכל, אבל אני יכולה לעשות לך את זה בלי הרדמה, זה יכאב לך, אבל אם זה יעבוד את משוחררת היום. שאני יכול לאשפז אותך וביום יומיים הקרובים יעשו לך את הבדיקה, אבל זה אומר שאת עכשיו פה 2 לילות. אם הוא היה אומר לי מראש אני עושה לך את זה, זה יכאב, תתמודדי, אני הייתי הרבה יותר סובלת בזמן הבדיקה, אבל כשאני בחרתי באותו רגע להשתחרר כמה שיותר מהר לקטן שלי, והבנתי שזה יהיה כרוך בכאב, בסבל, הכאב והסבל היה להם משמעות, ולכן היה לי הרבה יותר קל לספוג את הפרוצדורה הרפואית, כי ידעתי שאני בחרתי בה, אוקיי? אז כשאני בוחרת, כשאני בבחירה, גם הכאב הוא כאילו קצת פחות כואב. אז יש פה מקום של שגרה, של משמעות, של בחירה, ויש פה מקום גם להבין מי אני בתוך כל הסיטואציה הזאת. אתם יודעים, אומרים שבמצבי משבר אנחנו הרבה יותר קל לנו להבין מי אנשי אמת, מי אוהבים אותנו באמת, מי לצידנו, נכון? מי שלצידנו גם בתקופות משבריות, זה באמת אנשים שאוהבים אותנו, ואני חושבת שזו תקופה ממש חזקה להרגיש את זה. אני מסתכלת על זה גם קצת בצורה אחרת, אני מסתכלת על זה מי אני בתוך התקופה הזאת עבור אחרים, כן? כשמשהו כואב לי, אני מנסה לחשוב איך אני באותו בדיוק הנושא מול אחרים, ואיך אני יכולה לקדם את עצמי בנושא הזה מול אחרים, כי כנראה שיש לי פה איזשהו תיקון, איזשהו משהו לעשות. וכואב לכם שמישהו לא תומך בכם, שמישהו לא מתעניין מספיק, שמישהו לא מספיק רואה אתכם עכשיו, את הצרכים שלכם עכשיו, תחשבו אתם איך אתם מול אחרים, האם אתם רואים את הצרכים של אחרים עכשיו, האם אתם בנתינה עכשיו כלפי האחר, תחפשו רגע את מה שכואב לכם עכשיו מול אחרים, אלה שהם כאילו כרגע לא אנשי התמיכה והאמת מבחינתכם, איפה אתם עכשיו מול הקרובים שלכם. אני חושבת שיש משהו שנורא נותן כוח, כשאני עכשיו לוקחת את מה שכואב לי והופכת אותו למקום של נתינה ועזרה. לא יודעת, אני אתן לכם אפילו דוגמה, יש לי מטופלת שסיפרה שהיא נורא, היה לה ממש כאילו יום קשה, והיא הייתה כאילו אפילו לא יודעה מה היא הולכת להכין כאילו לארוחת ערב לילדים שלה, היא כאילו הרגישה ממש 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 רע, וכאילו היא קצת התבאסה שאף אחד לא מכין לארוחת ערב, ואף אחד לא חושב כאילו וואי, הילד שלה היא אחרי לידה, והילדים שלה ממש קטנים, ובעלה לא בבית וזה, וכאילו נורא התבאסה שאף אחד מהקהילה לא אמר כאילו איך אפשר לעזור לי. ואז באיזשהו מקום היא אמרה, טוב, אני הולכת לפנק את הילדים שלי, אם לא השני, מכינה להם איזשהו משהו ממש שווה לארוחת ערב. וזה הייתה לה מחשבה נוספת, ואני חושבת שזה היה נקודת כוח שלה, שאמרה, אני לא רק מכינה לילדים שלי, אני אכין גם לעוד שכנה, שאני יודעת שהיא ילדה לאחרונה, ואני אתן לה.
והיא אמרה שכשהיא הביאה לשכנה שלה את הצלחת עם מה שהיא לא הכינה שם, היה לה פתאום תחושה של כוח, כאילו מהמקום המוחלש, הקשה, המסכן, שלא רואים אותו, היא יכלה לראות אחר ולעשות טוב, וזה משהו שנורא נורא חיזק אותה. אז זה גם מקום שלנו רגע להבין מי אנחנו בתוך תקופה כזאת עבור אחרים, וגם מקום שבו כשאנחנו בנתינה, אנחנו כבר בכוח, כן? אם יש לנו מה לתת, סימן שיש לנו. אם יש לנו, אנחנו כבר במצב יותר טוב, אוקיי? אז זה משהו חשוב. ואני אדבר פה על עוד 3 דברים שאני חושבת שמאוד יכולים לעזור לכם בתקופה הקרובה. אני מקווה שהפרק הזה לא ארוך לכם מדי, אבל אני מרגישה שזה חשוב, אז מקסימום תעשו הפסקה, תשמעו את זה אחר כך. אני הולכת לדבר פה על גמישות, על זמניות ועל אקטיביות. אוקיי? אז נתחיל בגמישות. הערך הכי מרכזי שאני חושבת שאני רוצה להעניק לכם עכשיו, לדבר עליו עכשיו, זה גמישות. אוקיי? קחו עץ בתקופת חורף מאוד מאוד סוערת. מי שגר בחו"ל בטח מכיר את זה. מלא עצים בחורף, כרותים, בעצם עץ עומד ברוח, ברוח מאוד מאוד חזקה, בסוף הוא נופל. קחו את השיבולת בשדה שהיא כאילו נורא קטנה ודקיקה וכולי, גם ברוח הכי חזקה היא תתכופף מאוד מאוד חזק, וברגע שהרוח תעבור היא תתיישר חזרה. זאת אומרת השיבולת כמה שהיא קטנה ודקיקה היא לא יכולה להישבר. יש משהו בעץ שהוא לא גמיש, הוא כאילו נורא קשה, נורא גדול, יש לו שורשים והכל, אבל הוא לא גמיש, ולכן בשלב מסוים הוא לא יכול לעמוד בזה יותר. ככל שאתם תחפשו את הגמישות שלכם בתקופה הזאת, את היצירתיות להסתכל על דברים בצורה אחרת, לא לנסות לעשות את הדברים כמו שחשבתם, כמו עודד, אוקיי? להכניס חזרה לתוך המשתנה, לתוך התקופה הזאת, את כל המשתנים החדשים, ככל שתמצאו את המקום להיות גמישים בתוך התקופה הזאת, גם במחשבה, גם במעשים, ככה אתם תרגישו הרבה יותר בשליטה, אוקיי? אם קודם לכן אני עבדתי בצורה מסוימת, אני חשבתי, אתם יודעים מה, אני אתן אפילו דוגמה לפודקאסט, היה לי ממש סדר פרקים שחשבתי וכבר הייתי אמורה לארח פה כל מיני אנשים וכבר קבעתי איתם זמנים ואפילו ממש חשבתי על הפרקים, ופתאום נכנסה התקופה הזאת, אם אני ממשיכה באותה תוכנית כמו קודם, אני לא רלוונטית למה שחשוב עכשיו, אוקיי? היה משהו שאומר, אני עוצרת את כל התוכניות שלי ועכשיו יושבת ואומרת, מה עכשיו המאזינות שלי צריכות? על מה מדברים עכשיו? וזה מצריך הרבה מאוד גמישות. אוקיי? אז תחשבו רגע מה אתם עכשיו תקועים בו ומנסים לעשות אותו דבר כמו קודם ולא עובד, ואיך אתם יכולים לייצר שם גמישות. הדבר השני זה זמניות, אוקיי? יש מחשבות עכשיו שרוצות לקחת אותנו לקיצון. איזה יום דפוק, אני לא יודעת מה הולך להיות, ממש ממש קשה, אני לא חושבת שאני אוכל לעמוד בזה, אוקיי? הרבה מאוד מחשבות שהן מחשבות קשות שעוברות, אני מניחה, לרובנו הגדול בראש. תפרו את המחשבות האלה ותוסיפו להם את אפקט הזמניות, אוקיי? ראיתי את מנהלת מרכז חוסן של סדרות שהיא כתבה מה זה אברה קדברה, אני מביאה את זה ככה בשמה. אברה קדברה זה שהקוסמים אומרים, נכון? הם אומרים אברה קדברה, שיהיה ככה וככה, זה שהדיבור שלי בורא משהו, אוקיי? אם אני אומרת איזה יום דפוק, יהיה לי מאוד קשה להפוך את היום הזה בשלב מסוים למשהו אחר. אם אני אומרת קשה לי כרגע, עצוב לי כרגע, אני מרגישה תחושה של ייאוש, אבל זה זמני, אני יודעת שזה רק עכשיו, או הבוקר הזה דפוק, אבל אני עוד לא יודעת מה יהיה בצהריים, כבר יש איזושהי תקווה שנכנסת פנימה ומאפשרת את היכולת לשנות את היום הזה. הדבר האחרון שאני אדבר עליו פה זה האקטיביות, ואני רוצה קצת להרחיב על זה. אתם יודעים שפוסט טראומה זה משהו שבעצם מדובר עליו רק בעשרות שנים האחרונות, זה התחיל בעצם במלחמה בווייטנאם. חיילים פשוט נכנסו למלחמה ולא יצאו אותו דבר, לא יצאו אותם בני האדם, כן? ואז התחילו בעצם לחקור את פוסט טראומה. ומה שראו שם בצורה מאוד מעניינת, זה שבעצם בדקו איזה חיילים יפתחו פוסט טראומה ואיזה לא. Okay? אני ישב כתף אל כתף עם החייל באותו שדה קרב, באותה המשימה. למה הוא יחטוף פוסט טראומה ואני נגיד לא. Okay? וראו שחיילים שהם מסתערים בזמן הלחימה, שהם נלחמים, שהם אקטיביים או שהם רצים לעזור לחבר בזמן הלחימה, הם בסיכון מופחת משמעותי מאשר החברים שלהם לפתח פוסט טראומה. זאת אומרת, ככל שאני בעשייה,
ככה החוויה מעובדת בצורה יותר טובה. ההתמודדות האקטיבית הזאת עוזרת לי להרגיש בעלת כוח, עוזרת לי להרגיש פחות חסרת אונים, ולכן גם ההשלכות של החוויה, גם אם היא חוויה מאוד קשה כמו בשדה הקרב, לא ילוו אותי בצורה מסוכנת ומחלישה, כמו שילוו את מי שבאותו זמן לא עשה דברים אקטיביים. אני חושבת שפה יש לנו מקום שנייה להבין שככל שאני עושה יותר פעולות במהלך היום, שהן פעולות שבהן אני ממש אקטיבית, אני בעשייה, ככה התקופה הזאת תעבור בצורה שהיא יותר מחזקת ופחות מחלישה. הרבה אנשים אומרים שהם יושבים עכשיו בספה וגוללים את הטלפון שלהם, כן, ברשתות החברתיות, יש להם הרבה זמן מת, הם לא יודעים מה לעשות אותו, אז הם פשוט כאילו נחים. אני מציעה לכם, תחפשו משהו אחד אקטיבי שאתם כן יכולים לעשות במהלך היום. כן, יש לי שכנה שלפני כמה זמן הגיעה לכאן עם איזשהו מגש מלא במאפים, אמרתי לה כאילו, מה קורה? אז היא אומרת לי, המטבח זה המפלט שלי, אני כל היום יושבת במטבח, שאתה בצק, עושה מלא דברים, זה עושה לי טוב. אמרתי, יאללה, מעולה, תמשיכי ללוש, שזה אקטיבי, אוקיי? תעצרו שנייה את השכיבה, אפילו רק תקומו לחדר שינה וחזרה מהספה, רק בשביל לחלץ שנייה את העצמות, זה יעזור לכם להרחיב את מעגל האקטיביות. עכשיו, אני חושבת שאחד הדברים שמפריעים לאקטיביות עכשיו, זה אשמת הניצולים. הרבה אנשים עכשיו מרגישים אשמה שהם עושים פעולויות שמעבררות אותם, שהם נהנים, שהם צוחקים, שהם מדברים על דברים אחרים שהם לא מלחמה. אומרים, איך אני יכולה עכשיו כאילו לזה, כשיש אנשים שאין להם בית, כשיש מלחמה בחוץ. אנשים גם כאילו לא רוצים להתלונן, לא רוצים לדבר על הרגשות שלהם, כי כאילו מה הם יכולים להגיד כשיש אנשים שעוברים דברים כל כך קשים. יש לי כמה מטופלים שגרים בכל מיני מקומות בעולם, והם מרגישים ממש רואים את זה שם, כאילו איך אני אדבר איתך כשאת נמצאת עכשיו בדרום בתוך הדבר הזה, ואני נמצאת לי באיזה מקום בטוח, ואני אגיד לך כמה קשה לי. אז לא, אז תגידו כמה קשה, כי אני חושבת שזה לא פריבילגיה לשמור על בריאות הנפש שלנו עכשיו, זה המשימה שלנו כעורף. המשימה שלנו עכשיו זה לעשות דברים אקטיביים, כדי לעבור את התקופה הזאת כמה שיותר בטוב, ולתת את כל הסבלנות לצבא ולמדינה שאמורים עכשיו לעשות את המלחמה, להיות עורף חזק. זה לשמור על החוסן שלנו, וחלק מזה זה לעשות גם פעולות שמערערות ומענות לנו. אנחנו ממש זקוקים למרחק ממה שקורה. סבתא שלי הייתה מספרת שהם היו יושבים, נגיד כשסיפרו אותם וקצצו להם את השיער, בעצם הפכו אותם לקרחות, אז היא אמרה שהם הסתכלו אחת על השנייה וצחקו ממש כאלה, הם מוצאות את עצמם בכותונת פסים, בלי שיער, שכל המשפחה שלהם נשרפה, כן, והם מתחילות לצחוק אחת על השנייה, כאילו, אוי, פספסו לך פה שערה, או איך את נראית, את דומה לזה, כן, היא הייתה מספרת את זה. למה הם היו שם צריכות לצחוק? כי הם היו חייבות לתפוס מרחק מהזוועה שעוברת עליהם עכשיו, כדי להצליח להתמודד. עוד דבר שהיא מספרת זה שהם היו יושבים במעגל, מצאו איזה בקבוק שבור, היו יושבות בשבת במעגל, עם הבקבוק השבור באמצע, והיו מספרות כל אחת מה היא הייתה אוכלת עכשיו בבית שלה, אם היה עכשיו את הקידוש, איזה עוגה היא הייתה בוחרת. למה הם עשו את זה? כי הם היו חייבות לתפוס מרחק מהזוועה. תתפסו מרחק בכיף, בסדר? זה אישור ממני, לא להתעסק במלחמה כל הזמן. צוחחו עם חברים, תצחקו, תשמעו מוזיקה, תצפו בסדרות, תבשלו, אוקיי? כל דבר שכרגע היא פעולה שהיא מעבררת בשבילכם, היא התפקיד שלכם עכשיו. אוקיי? רוב האנשים, אני רוצה להגיד ככה באיזה, לא יפתחו פוסט טראומה, אני יודעת שזה נראה תקופה מאוד קשה, ובכם תעברו את זה בטוב, גם לפי כל המחקרים. אבל אתם יכולים גם לעשות פעולות שיעזרו לכם להפחית את הסיכון, וזו הפעולה שכרגע אתם צריכים לעשות, לתפוס מרחק. אז תפרקו את הרגשות שלכם, תכתבו אותם, תדברו אותם, בלי להשוות מה קורה לאחרים. את צוחקת ואומרת שיש כרגע מספיק סבל לכולם, אתם לא צריכות להשוות את מה קורה לכם לאחרים, אתם צריכות לחשוב, אני כרגע צריכה לפרוק, אני צריכה לדבר, זה חשוב, זה החובה שלי כלפי עצמי לשמור על הבריאות הנפשית שלי, ולכן אני עושה את זה, לא משנה אם יש אחרים שסובלים יותר. וכאן זה המקום שלי לעצור, ולהגיד, נסו לקחת דבר אחד, מתוך מה שדיברנו עליו עכשיו, היום, לתוך השגרה שלכם, ותראו איך זה משפיע עליכם, לא משנה אם זה המקום של האוטומטים שדיברנו עליהם, בתוך השגרה, כמה שיותר דברים שיהיו אוטומטיים גם בשגרה החדשה הזאת, או המקום הבטוח שאני עושה דברים שעשיתי גם לפני 7/10, ומכניסה אותם לתוך השגרה חזרה,
זה יכול להיות המקום שבו אני מסכימה על היום הזה לטלטל אותי ברגשות שונים בלי להיבהל, או לפצות על שכבת האור שחסרה לי עכשיו באמצעות ההבנה שאני צריכה לקחת עכשיו דברים יותר בפרופורציה. זה יכול להיות המקום שבו אני בבחירה ואני מחפשת איפה בהחלטות שלי, גם כאילו האלה המובנות באליו, אני ממש בבחירה. המקום שאני מכניסה משמעות לתוך התקופה הזאת, זה יכול להיות המקום של הזמניות שדיברנו עליה, האפקט של הזמניות מול מחשבות שליליות, או המקום של האקטיביות. הוא דבר אחד, חפשו איך להכניס אותו לתוך השגרה שלכם, וכבר אז, ברגע שעשיתם את זה, אחרי שהאזנתם לפרק שזה גם לא ברור מאליו, כבר אתם במקום יותר בטוח, יותר חזק, יותר בוחר, שאומר גם בתקופות כל כך קשות, אני יכולה לעזור לעצמי להתמודד. וכאן זה מקום גם לעצור ולהגיד לכם תודה. אנחנו עברנו את 1,000 האזנות בפודקאסט, מה שממש ממש מעבר לציפיות שלי בתקופה כל כך קצרה. זה מלמד אותי שהתוכן עוזר לכם, שאתם ממליצות עליו הלאה, וזה מרגש אותי ממש לשמוע, זה המשמעות שלי בתקופה הזאת. תמשיכו לכתוב לי, אני זמינה במייל ובאינסטגרם ובפייסבוק, זה עוזר לי לכוון את התוכן שיהיה באמת רלוונטי עבורכם. אני אשמח לשמוע איך היה הפרק הזה בשבילכם, מה לקחתם ממנו, ומכאן אני מאחלת כוחות ורפואה שלמה לכל מי שזקוק וזקוקה, ואנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות בינתיים.